והוא ביקש, כי ליעקב באותו הזמן מלאו לו 70 שנה. הבן של מקס ביקש ממני שאני אשיר את השיר הזה במסיבה של יעקב לכבודו. הוא לא זכה להיות במסיבה, אבל הבן שלו כן היה, ואנחנו כולנו, כל מי שהיה נוכח במסיבה, שר את השיר שמקס אוחיון כתב לכבוד החבר. אני מבקש ומציע לכבוד כל החברים, זכרם לברכה, לעמוד דקה דומייה. תודה.